אחד יוצא איזה דיסק של ניגונים. שבאמת אני אוהב לשיר את הבלוז ורוק אנד רול, אבל גם אני אוהב איזה ניגונים. אז בזמן האחרון היה לי הזכות לנגן בשביל הרבה תיירים נוצרים שבאים לארץ לחזק את עם ישראל, שיש להם סכן, כן, באמת אנשים טובים מאוד שבאים לחזק אותנו שבאמת ארץ ישראל זה שייך לעם ישראל. אז הם מבקשים שאני אבוא ולשב איתם ונגן קצת ולפלל ביחד, לקוד ביחד, וזה ממש מאוד יפה. אז השיר הזה אני כתבתי בשבילם, שהם יכולים לשיר איתי, ובאמת אנחנו קרובים מאוד מאוד שכל העולם יבינו שבאמת אם עושים שלום בעולם חייב שעם ישראל ישבו בשלום בארץ ישראל. ובשביל זה אז אנחנו צריכים לשב בשלום בתוך הלב של ארץ ישראל, בתוך ירושלים, ולא רק את ירושלים הגשמי. יודעים, ירושלים זה יראה שלמה. אז התרגום באנגלית יירה זה לא פחד, זה פשוט כל שנייה ורגע איפה שאני אסתובב בעולם, אם זה ברור לי שאין עוד מלבדו, אז תאמינו לי, בכל העמים הקדושים הם גם רוצים שאנחנו נישבו בארץ ישראל. ראית את זה פעם אחרי פעם. באתי לנגן בקנזס, כן, אני והלהקה עם מוישה ואילן. אז כן, היינו שם בקנזס, ומוישה המתופף היה בחנות של התופים קונה משהו, וכמו רגיל מתופף צריך לקנות משהו קטן, צריך להיות שתי דקות, אז מתעכב קצת 40 דקות. אני שואל אותו, מה קרה משה? כל פעם מדהים, סיפור חדש כל פעם. אז אני מחכה בחוץ, ואני כל הזמן לוקח ספר, כי יש הרבה פעמים בחיים צריך לחכות, ורבי נחמן אומר צריך להיות גנב קדוש. כמו הגנבים לא מפספס איזו הזדמנות לגנוב, אז יהודי צריך לדעת ש צריך לגנוב מצוות, איזה לימוד פה, איזה תפילה פה. אז הייתי עם הכובע שלי, עם הזקן, ועם היה לי תהילים. אז חוץ החנות אני מתפלל שם וקורא תהילים. אז בא איזה חמוד מהעמים, מקנזס. הוא אומר, מה לי? אתה יהודי? כן, בדקתי שאין לו נשק. יש אנשים בקנזסים, אתה יודע, ממסעית כזה, ויש להם כמה נשקים כזה גדולים שם. אני ראיתי אין לו נשק, אמרתי, כן, אני יהודי. הוא אומר, אתה מי? He says, are you from the Holy Land? הוא אומר, הייתה מארץ הקודש? אמרתי לו, כן. אז אמר לי, באמת? אמרתי, כן. הוא אומר, וואו, אני כל זמן שמעתי, אבל לא, אף פעם לא פגשתי. הוא אומר לי, מה אתה קורא? אז אמרתי לו, אמרתי לו באנגלי, כי אני ידעתי שהוא יודע, הם יודעים טוב, בקנזס הם יודעים מה אני קורא. אז אמרתי לו, אני קורא את הסאמס, I'm reading the Psalms, תהילים, של דוד המלך, קינג דיוויד. הוא אומר, וואו, באמת? גם אני קורא את זה.
אומר, וואו, איזה יהודי מארץ הקודש, והוא קורא את הצונס. הוא אומר לי, אתה יכול לתן לי, אתה יכול לברך אותי? כך הוא אומר לי, את הגוי. כן, זה לא מצחיק, זה באמת מה שצריך להיות. זה באמת מה יהיה. הבעיה שהם מחכים לנו, שאנחנו רוצים לברך אותם. אבל אנחנו לא יכולים לברך אותם אם אנחנו לא פתוחים שיש לנו איזו קדושה מיוחד לתת להם. הקדושה המיוחד שיש לעם ישראל זה לא בשביל עצמנו שאנחנו יכולים להגיד לעולם, אנחנו העם הנבחר. מי רוצה לשמוע את זה? אתה רוצה לקבל ממישהו, יגיד לך, היי חביבי, אני נבחר, אתה לא. מישהו מוכן לקבל את זה? לא. אז אנחנו באמת העם הנבחר, אבל בשביל מה? העם הנבחר לתת. לתת קדושה לכל עולם. לתת ברכות. לתת עומק, משמעות לחיים. השם רואים שאנחנו רוצים לתת להם, ואנחנו יודעים מה שיש לנו לתת, אז זה מתי שיהיה לנו שלום. אז אני אשאר את השיר הזה, כי אני יודע שיש הרבה אנשים בעולם שמתפללים עלינו ובשבילנו. ורק חסר דבר אחד, שאנחנו נתחיל להתפלל ולהאמין בעצמנו.
תיכנסו בשלום, כל הברכות שיהיה לכם. תודה רבה.